זה שחושב זה אני, האם זאת האמת? או השיפוטיות זה השיפוטיות אמיתית, האם זאת האמת? אני לא אמור לשפוט, האם זאת האמת? אנשים לא אמורים להתנהג כמו שהם מתנהגים, האם זאת האמת? זה, אני מתכוון לזה. כן. האם זה היה פעיל או זה היה... עכשיו אני הזכרתי את זה לך. לא, זה היה פעיל יותר נגיד מלפני שבוע, מלפני שחזרת. אוקיי. וזה היה הרבה יותר פעיל. אוקיי. היום דווקא יותר התמקדתי ב... מה שדיברנו אתמול, ככה בדמיוני, ב... שמה? שהמחשבות הן חלום? כן, שהמחשבות, רצתי בחפצים, ו... היה לי יותר נוח להגיד שזה נתפס על ידי המחשבה, ואז חזרתי לזה, למה יותר נוח לי שזה נתפס על ידי המחשבה ולא להגיד שזה דמיוני. ואז אני זוכר שהסברת את השם, מאיזה כיוון זה בא. אז אני לא יודעת כמה כל כך הבנת, זאת אומרת, אני חושב שכן, קראתי לא מכעניין, כאילו אם זה בא מכאן, אז... בקיצור, התמקדתי בעיקר על הדמיוני. לעשות יותר, קצת יותר היום, אחרי זה, היום וגם מחר, תשתדל יותר ממש... אני הולך, האם זאת האמת? אני עומד, האם זאת האמת? אני מתקלח, האם זאת האמת? אני הגוף הפיזי, האם זאת האמת? אני מדבר, האם זאת האמת? הם לא אמורים להתנהג ככה, האם זאת האמת? ממש להפעיל את זה, להפעיל את זה. זו, אני מרגיש שאני אני יותר... מה שאני עושה זה... חוזר לנשימות של האף שפעם דיברנו. אני אומר שאני צריך לעצור את הרצף, לא להיכנס לאיזשהו סיחור, לאיזשהו... לא, זה לא טוב. זה היה טוב. לא, כן. אני אסביר למה. אני עוצר את הרצף ואז אני שואל ואני בוחן. זאת אומרת, אני במצב שאני אומר, אני עוצר את הרצף, אני נותן את זה לעלות. למשל עכשיו, נתתי לדברים לעלות כמו שזה, אבל... תעזבו את הנשימה לרגע. אני מזמין אתכם לעזוב את הנשימה. תראו, הנשימה היא מאוד חמקמקה. מה הבעיה עם הנשימה? להתבונן בנשימה לא עושה... התודעה לעולם לא תתמוסס ככה. כל מה שקורה לה זה שם אותה ברגיעה, בסספנשן. היא מחכה שם. כל ההתניות, הכל מחכה שם, ואז איך שמפסיקים להתבונן הנשימה, וזה רגעי הרי יכולת ההתבוננות בנשימה, כל ההתניות חוזרות. מכיוון שאתה כבר מודע לעבוד מנטלית, אני ממש מזמין אותך להתחיל להיות אקטיבי, מנטלי, בלי קשר, מסוחר או לא מסוחר. אני מסוחר, האם זאת האמת? המחשבות זה אני, האם זאת האמת? אז אני חושב שהשלב הראשון שלי, שאני לא רואה שאני צריך אותו זה לעצור. ועכשיו אני מתחיל לשאול, אמור, לא אמור, אמיתי, לא אמיתי. אל תעצור, תתמזג. אל תעצור, למה? כי עצירה, ומה קורה כשאתה לא יכול לעצור? כן. אז ברגע שאתה מתמזג עכשיו, הכעס הוא ממשי, האם זאת האמת. אני זה שכועס, האם זאת האמת. אני לא אמור לכעוס, האם זאת האמת. עכשיו אתה... תתמזג. כבר התנועה יצאה, עכשיו תפגוש אותה ותמשיך איתה הלאה, ורק תשאל אחרי זה אם זאת האמת. כן? זה הפחות מאשר אני צריך לעשות את התנועה אחורה, כשהתנועה היא קדימה, היא כבר יצאה. כן? אתם תרגישו את זה גם מנטלית, זה קורה לחקור סביב אני, זה ממש... מחזיר את התועדה הכי חזרה לנוח בעצמי. אם הנה החוצה, קשה מאוד להחזיר את התנועה הזאת. אז צריכים להתמזג, היא יצאה, אוקיי, אני מתמזג איתה שם, הולך איתה, ומתחיל לשאול, אז זה עוצר אותה.
השאלה עוצרת אותה. כשאתה טעון, קצת יותר קשה לעשות את העבודה. אני, בגלל זה אני מעוניין, ואני מזמין אותך לעשות את העבודה, לא רק שתחכה שתהיה טעון. אני יושב באוטו, האם זאת האמת? אני מדבר בטלפון, האם זאת האמת? אני מקשיב לכל מה שקורה, האם זאת האמת? אני זה שחושב, האם זאת האמת? אני מסתכל על העולם, האם זאת האמת? העולם נתפס, או העולם קיים בפני עצמו, האם זאת האמת? רק לתת לזה. השיפוטיות זה אני, האם זאת האמת? התגובתיות זה אני, האם זאת האמת? השיפוטיות אמיתית, האם זאת האמת? כן? אתה מקליט את זה? אז כל הנואנסים הם פה. עכשיו, ברגע שאתה תעורר את זה, הנואנסים אצל כולם, לא צריך, אתה יכול להישאר עם אחד. כן? אני זה שחושב, האם זאת האמת. מחשבה היא דבר אמיתי, האם זאת האמת. עכשיו לחזור עליו. אני חושב שהמחשבה היא דבר אמיתי, האם זאת האמת. טריקית כזאת, אני חושב שהמאס לי לחזור על התרגול, תרגול, כי אני צריכה איזה וריאציה הזה, כאילו זה משנה את תשני את וריאציה. טוב, מאוד פעם השאלות האלה. אז המחשבה... לא עובד השאלות האלה, לא רואה שזה לעבוד השאלות האלה. זה הופך אוטומטי. כשזה מתחיל להיות, זה לא עובד השאלות האלה, המחשבה הזאת זה לא משני, וזה לא משני, וזה לא אמיתי. זה השתנה כבר. זה לא אמיתי. אתם זוכרים את הנואנסים בין הבדל בין לא אמיתי ולא מי שאני. לא, לא אמיתי זה אומר, אני מדמיין שולחן או מחר איזה שולחן או משהו שאני עושה, אז זה לא אמיתי. רק עוד פעם כל המחשבות האלה וזה לא מי שאני. הכל הזה זה לא מי שאני, כן? שם יש הזדהות. כשאני מדמיין את השולחן או עושה משהו מחר, אז ברור שזה לא מי שאני, כן? כי אני מדמיין איזו תמונה מנטלית שהיא לא את עצמי, למרות שאני אולי עושה אותה או רוצה אותה. רק, אז זה לא אמיתי, נכון? כי אני מדמיין אותה. בסדר? אז זה אם אתה יודע? את הנואנס הזה? עכשיו הבנתי. אה? עכשיו הבנתי. עכשיו הבנת? כן, כי בבוקר רציתי לשאול ושכח. תסביר שמה אמיתי זה. נניח את רואה את התמונה עכשיו של הבן שלך. כן, ראית? זה עכשיו אני לא מדברת. ראית את התמונה הזאת? כן. עכשיו, למחשבה הזאת, את לא תגידי זה לא משנה. כי ברור שזה תמונה של הבן שלך, זה לא משנה. רק התמונה הזאת היא זיכרון, נכון? אז היא לא אמיתית. רק הדיבור הפנימי, המנטלי, שאומר, הוא מוחזב שאני לא מדברת, זה, המחשבה הזאת זה לא מי שאני. כן? ואני לא יכול לדעת בכלל שהוא מוחזב בגלל שאני לא מדברת, יכול להיות הוא מוחזב בכלל, וזה רק תירוץ בשבילו, זה רק מעורר לו את האכזבה עכשיו, בגלל שאת לא מדברת. הרי אם לא הייתה אכזבה בתוכו, לא היית מדברת, לא היה מתעורר אכזבה, כי לא היה שם כלום. תבינו. זה לא שהוא יכ... אמר, שוב אתה מדברת, שוב את הולכת. זה נשאר בבית. התסכולים פשוט צפים. אם לא היו שם תסכולים, ואין אדם כזה, כי מילד התסכולים מתחילים, אם לא היו שם תסכולים וכעסים, לא היה כלום. אז היה, את הולכת. או, איזה יופי את הולכת, וזה. היה הראייה של הדבר כמו שזה, את הולכת. בלי סיפור. כן, בלי שום סיפור. אז זה גם כלפי עצמי ככה, כל המחשבות. כן, כן. שיקוף של מה שהולך לבטח. כן, זה בעצם רק מראה לך את אותה מחשבות, רק הן יוצאות לכאורה ממישהו אחר. על, או על האובייקט שלך, או על אובייקטים אחרים, רק זה אותה מחשבות, כן? אוף, למה זה קורה עוד פעם? אוף, למה את עושה את זה? או אוף, למה אני עושה את זה עוד פעם? נחזור לבהיר
הנואן של ההבדלה בין לא אמיתי או בין לא משני, שזה לא יהיה כמו תו, כי אתם רואים את זה, הרי המחשבה מופיעה, היא נראית, ואז מהמקום של הראייה ההבדלה תקרה. לא ממקום של, אוקיי, עכשיו אני טוקי. לא משני, לא משני, לא משני. להגיד, זה לא משני, לי יותר קל. ולהגיד, האם זה אמיתי, לפעמים זה לי יותר קשה, כי אתה באותו רגע, נגיד, אתה מזדהה עם זה, אז קשה להגיד, האם זה אמיתי? כן, זה אמיתי. בסדר. עדיין? תשחק רק עם משפט ושאלה אם זאת האמת. בלי תשובה. עזוב את התשובה. עזוב אותה. בסדר? רוני? זה השאלה שהייתה בתוך אם זה, אם זה פעיל. ואני אקריא לכם קטע ש... סוואמי, הוא כותב על זה. הוא דיבר על הגוף, אוקיי? והוא אומר, הגוף ביצר הוא lifeless, הוא לא מודע לעצמו, insentient, זה אומר, הוא לא מודע לעצמו. without the mind, כן? כי כשאנחנו אומרים גוף, מה שתופס את הגוף זה חמשת החושים, ואם אנחנו מחלקים מה הגוף, הוא מורכב מאור, שומן, עצמות, שרירים, גידים, נימים, סחוס, כן? עצבים, כל הדברים האלה הם לא חיים, אין בהם חיים, כן? זה חפץ. מה שגורם לראות שיש איזה חיים זה אנרגיה, כן? הדבר עצמו הוא לא גם מודע לעצמו, כן? הפולקה שאוכלים הוא לא מודע לעצמו. חיים. כשאני חושב על משהו חיים, אני חושב על משהו שלמשל מתחלק. שמתחלק, הגוף, התאים של הגוף, למה הם בחיים? כי אם מתחלקים, כי אם אתה מת, אז נגמר ההתחלקות של התאים. התחדשות. בסדר. כתוצאה ממה? מחוסר אנרגיה. יכול להיות שבסוף זה נכון, אבל לא יודע. מה? קשה לי לתפוס את המושג של גוף. ללא חיים. בדיוק. או כאילו ש... בוא נעשה סדר, מה מכניס חיים לגוף? היא מכונה עובדת, היא לא, היא מכונה עובדת. מה מכניס חיים לגוף? האנרגיה. ומה, אוקיי. ומה האנרגיה דוחפת? גוף. התשובות. לא, לא, גוף, אנחנו מדברים בו. מה האנרגיה דוחפת? תינוק, מה קורה לו כשהוא נולד? דבר ראשון? וכשהאדם מת, מה קורה לו? יש לו את הנשימה? אחרונה, נכון? כלומר, מה ש... עכשיו, מה שמזיז את האוויר זה האנרגיה, פרנה. היא מזיזה את כל... היא אחראית על כל התנועה. היא דוחפת את האוויר פנימה, היא נותנת חיים לגוף. כשהיא מוציאה, האוויר יוצא החוצה והיא לא דוחפת אותו יותר פנימה, אין יותר חיים לגוף. הגוף, עכשיו, זה מפעיל ומתחיל להכניס אנרגיה, כי הפרנה היא אנרגיית חיים. אז העצמות, הסחוסים, הגידים, אור, דם, כל זה חסר חיים והוא לא מודע גם. בסדר? על זה, על זה כאן כרגע הוא מדבר. בלי התודעה, without the mind, the body cannot function. בלי המחשבות, הגוף לא פועל. כן, לא function. למה? כשמנם... לקומה. מה שקורה? השלום כבר 8 שנים אומרים שכמעט אין לו פעילות מנטלית, אבל הוא חי. כן, רק יש חלק בתודעה עדיין שדואג להפעיל את המערכות בגוף.
המכונה הזאת היא מקבלת את הנדה, את החמצן, את הדם, את ה... הוא בכלל לא, מה, הם מפעילים לו את הגוף, אני חושב. זה לא קצת ש... לא, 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 לא נתאים. הוא לא צמח. הוא לא צמח. הוא לא לגמרי צמח, אפילו לא חשוב. הדוגמה, אבל יש אנשים שבקומה, שכמעט אין להם שום פעילות, רק... עדיין התודעה שם? יש איזה תודעה, אתה אומר? יש תודה. מה יש תודה? יש לי בקרה, אין שבן שלו. זה לא אולי מחשבות שמתייחסים אליהם, שיש תודעה שעדיין היא אחראית על כל הפעולות שקורות בגוף. יש גם אנשים שהם הכניסו אותו ל-MRI, בחור שטבע, הכניסו אותו ל-MRI, וביקשו ממנו לעשות כל מיני, כאילו משחק טניס, וראו שהוא לא יכול להגיב גופנית, אבל הוא מגיב במוח שלו. כן, כן, כן. אולי זה יותר כוונה שקלו בתוך הגוף לפני עצמם, כי אם עושים ניתוח ומוצאים חלקים ומוצאים את הלב ושמים אותו בצד ואחר כך עובדים, זה מכונה שעובדת מכוח, אני לא יודע אם נגיד מכוח הפרנה, מכוח האוויר, חמצן, דם, מכונה שהיא שעובדת, אבל היא לא מודעת לעצמה, זה נהיר לי, זה שהיא עובדת מכוח, לא יודע איזה כוח, אבל היד לא מודעת, העין לא מודעת. אז בואו נמשיך, אין לנו מה להתעסק עם זה. רק אפשר פה, בלי התודעה, הגוף לא פונקשן. ואז הוא ממשיך, and how does the mind function? איך התודעה מתפקדת? Through the five senses that the body provides. בעצם התודעה שמזדהה עם הגוף, היא מתפקדת. דרך חמשת החושים שהגוף, הרישומים, הגוף מכניס, כן? Mind and body are like the tongue and teeth in the mouth. כן, אני בינתיים מקריא לכיוון לשאלה ששאלתי אותה. Mind and body are like the tongue and teeth in the mouth. התודעה והגוף הם כמו הלשון והשיניים בפה. They have to work in harmony with each other. הם צריכים לעבוד בהרמוניה עם אחד עם השני. The teeth do not fight with the tongue and bite it. השיניים לא רבות עם הלשון ונושכות אותו, את הלשון. Mind and body should combine in the same harmonious way. מה זה אומר? התודעה והגוף חייבים שהם יהיו באותו שילוב בהרמוניה. מה זה אומר? שהתודעה תפסיק להתווכח עם הגוף, שזה המציאות, ושהתודעה תפסיק להתווכח עם מה שאנחנו תופסים, מציאות חיצונית. כן? זה שלב ראשון, חייב ונדרש שזה יקרה, שהתודעה תפסיק להתווכח עם המציאות ועם הגוף. מה זה אומר? הגוף שלי אמור להיות אחרת, למה זה קורה לי? אני לא אמור לחוות את מה שאני חווה, אני לא אמור לחוות רגשות או תחושות מסוימות, וכו' וכו' וכו'. בסדר? שיפוטיות. כן, כל ה... שזה בעצם תגובתיות. אמור לא אמור. זה כל הקונפליקט. כי אם קונפליקט, אז מה שקורה, השיניים היו מתחילות לנשוך את הלשון, נכון? למה אתה זז ככה? טרח. למה אתה זה? טרח. למה זה? טרח. לא נותן לה... ללשון לזוס כמו שצריך. השיניים היו נושכות, ועובדה, יש איזו הרמוניה שקורית. However, if we want to go beyond the body and the mind, כן? אם אנחנו רוצים לנוע מעבר לגוף ולתודעה, we have to understand and fully accept, אנחנו נדרש ממנו, מאיתנו להבין, and fully accept, ולקבל באופן מלא that all the information that senses provide, שכל האינפורמציה שהחושים מספקים are not real. כלומר, כל הרשמים שנכנסים דרך החושים הם לא אמיתיים. כן? זה אומר כל התפיסות במחשבה, פרשנות, הם דמיוניים. כן? Like the mirage that produces an illusory oasis in the desert. כמו פאטה מורגנה שנוצרת במדבר, אין שמיים
רק מה זה נראה כאילו יש שם, נכון? The senses create the impression that there is a real world in front of us. החושים יוצרים רישום שיש עולם אמיתי לפנינו. That is being perceived by the mind. שהוא נתפס בתודעה. כן? החושים גורמים את התעתוע הזה. כי בעצם התודעה מדמיינת שיש עולם מחוץ לה בגלל חמשת החושים. זה מצב עירות. אנחנו נדרש לתודעה להקל שמה שהיא תופסת דרך החושים הוא דמיוני. פאטה מורגנה. זה נראה ממשי וזה לא אמיתי בכלל. כן? אני מדמיין את זה. שמה שנתפס על ידי חמשת החושים זה דמיוני. כן. ואז הוא ממשיך. The apparent reality of the world, המופע apparent בעברית. שנראה. אוקיי. מה שנראה. כנראה. אה? מה שכנראה. אוקיי. מה שנראה או כנראה אמיתי כעולם זה אשליה. It is merely a misperception. זה תפיסה שגויה. When the mind perceives a snake, where in reality there is only a rope. בעצם התודעה תופסת את המחשבות כאילו זה אמיתי, okay. כאילו זה אמיתי, נחש, זה האשליה, שבעצם האמת היא שהחוויה היחידה שקיימת זה שקט ודממה שלא משתנה. זו אותה נוכחות מודעת של עצמכם. אוקיי? Okay. This is clearly the case, a case of the senses projecting an imaginary image onto a real substratum. זה בהיר שזה המצב שהחושים projecting, מקרינים, רק החושים לא מקרינים, הם מעבירים רשמים שהתודעה בעצם תופסת ומקרינה ומדמיינת שזה אמיתי, רק היא מקרינה את זה על המקור. היא מלבישה את הרשמים האלה על מי שאתם. אני לא עושה את זה אפילו בחוד. This is on a large scale. Is how the unreal appearance of the world is projected. זה הצורה שהעולם הלא ממשי מוקרן. By the mind and the senses onto the underlying reality of the self. על בעצם העצמי הממשי שזה מי שאתם. Once this happens, ברגע שזה קורה, we see the superimposition. אנחנו רואים את ההלבשה. בעצם כל רישום שנכנס, אם אנחנו שמים לב אליו, אנחנו מלבישים עליו שם וצורה. וזה בכלל לא אמיתי. The unreal names and forms we have created, שמות וצורות שאנחנו יצרנו, and we forget about the substratum, ואנחנו שוכחים את הבסיס, את המקור, את העצמי. The reality that underlies them, ממשי שהוא נמצא מתחת, כן? לשם וצורה. Many examples are given by our teachers and by our spiritual books. דוגמאות רבות ניתנות על ידי מורים ו וספרים. והוא נותן דוגמה. If you see a carved wooden elephant, ברגע שאתה רואה פיל חקוק בעץ. כן, פיל שהוא חקוק בעץ. For
at some point you forget that it is only wood. בשלב מסוים אתה בעצם שוכח שזה רק עץ. כן. אתה רואה את הפיל, כן. והוא נראה לך פתאום פיל, ויש לך כל מיני אסוציאציות סביב הפיל, ואתה בכלל שוכח שזה עץ. אין שם פיל. כן? אותו דבר, השם והצורה לכאורה נוצרים בתוך מי שאתם, והשם והצורה נראים ממשיים ואתם שוכחים את עצמכם. זה ממש אותה אנלוגיה. אם תיקחו את זה, זה ממש קרוב גם. אוקיי. Self-inquiry is the process by which attention is put on the substratum. חקירה לתוך עצמך זה תהליך by which attention, תשומת הלב, היא מושמת על עצמי instead of on names and forms. במקום לשים את תשומת הלב על שמות וצורות, חקירה לתוך עצמך זה לשים את תשומת הלב על זה שלא משתנה. כן? אז פה הדוגמה שהוא אומר חקירה לתוך עצמך, האם זה מנטלי או לא מנטלי? לתוך עצמך. לשים לב למי שאנחנו? חקירות הן מנטליות, אבל השקט הוא... לשם רוצים להגיע. עוד פעם אני אקריא. חקירה, self-inquiry, חקירה לתוך עצמך, is the process by which attention is put on the substratum. חקירה לתוך עצמך זה תהליך שבו התשומת לב מושמת על המקור עצמך, instead of, במקום על שמות, names and forms. אז זה מנטלי או לא מנטלי? לא, זה תשומת לב. תשומת לב. זה לכוון את התשומת לב. זה מנטלי. זה לא מנטלי. תשומת לב זה לא מנטלי, כי זה לא חקירה. לא יודע. נראה לי תשומת לב שלי מנטלי. זה לא מנטלי. עכשיו תלכו לחוויה בתוככם. אם חוויתם את השקט ועם התשומת לב על השקט, אין תנועה של מחשבה. יש שקט מוחלט. זה חקירה לתוך עצמך. עכשיו, בשביל שהשקט יגלה והתודעה תהיה, תוכל למקד את עצמה על זה, מה שנדרש עכשיו, זה חקירה מנטלית, שהתודעה תתכנס לתוך העצמי. זה מנטלי. כן? אפשר לחזור למשפט האחרון? בשביל שהתודעה לא... כתוצאה מהרגל לא תצא החוצה, okay. בשביל לכנס אותה פנימה, okay. ולהתחיל לחתוך את זה, נדרש... זאת עבודה מטעת. כן, אני חושב, האם זאת האמת. המחשבה זה מי שאני. ללא המחשבה הזאת, מי אני. כן? Okay? זה מנטלי, רק ככל שאני אחזור חזרה סביב האני, האני בעצם יתמוסס חזרה לשקט. אז... ברגע שהתודעה, התשומת לב בשקט, זה חקירה לתוך עצמך שהיא לא מנטלית. כלומר, חקירה מנטלית מובילה למצב שהוא לא מנטלי. בגלל זה דיברתי על שני מצבים כבר בימים האחרונים וגם היום. או חקירות או שקט. לא נדידות וחלומות. לחתוך את זה. לא לתת את זה להתפתח. חקירות, שקט. חקירות, שקט, שקט, זה רציף למקד את תשומת הלב בזה. כן? זה... עוד פעם שאלה קטנה. התשומת, המושג תשומת הלב, לא יודע, אני, נראה לי מנטלי. למרות... תשומת הלב, הלב... כן, הלב. הלב הוא לא, הוא לא מדבר, הוא לא, הוא לא, הוא חווה. הוא חווה. אוקיי. נראה לי קשה
להבין את זה דוגמה מאוד. שאני שם תשומת הלב במשהו וזה לא מנטלי. אוקיי. אפילו משהו כמו השגל. כן. אוקיי. אתה יכול להקשיב, יש רחש של מכוניות רגע. אתה יכול להקשיב, בלי לחשוב מה זה? מה זה קורה? אני יכול? תקשיב. חשבת? לא... לרגע. לא בצורה פיזית. אה, אוקיי. נכון. אבל יש תהליך... אוקיי. אני מרגיש כאילו שיש תהליך מנטלי, אבל שהוא לא עתיד. אוקיי. אולי זה עניין סמנטי. הפעולה, התנועה היחידה זה המיקוד. זה כמו... זה המיקוד. ברגע שזה ממוקד, אין תנועה. ואז המיקוד זז, ואז יש להחזיר את המיקוד. בגלל זה, ברגע שהוא זז, ואז מחשבות מופיעות, והמיקוד מתחיל לנוע, ובעצם מתמקד על המחשבות, נכנסים לתוך חלום. עכשיו כשאתה אומר, זה החוק, לא? כשאתה במדיטציה, ועולה מחשבה, ואתה אומר לא עכשיו. מה זה לא עכשיו? אתה מדבר במחשבה, אתה אומר לא עכשיו. והנה אלמת, אתה חוזר לשקט. כן. זה שונה, או התוצאה היא אותה תוצאה. פה זה, ההבדלה זה אקטיבי. זה בשקט, ברגע שהתשומת לב מעוגנת בשקט, זה החקירה לתוך עצמך. לפני זה, נדרש היה פעולה אקטיבית, בשביל שזה לא התפתח, כי אם זה היה עולה, והיית מתעניינת בזה, עוד מחשבות היו קופצות, ובכלל היית נודדת לעולם של חלום. כן, אבל סילקתי אותם על ידי... הבדלה. הבדלה של לא עכשיו. אוקיי. כאילו, אמרתי לעצמי, לא עכשיו, וזה נעלם, וחזרתי למקום. למה לא, לא אמיתי? למה לא, לא עכשיו? את רוצה את זה אחרי זה? לא, שלא יציק לי עכשיו. היה איזה רגע שראיתי תמונה של היטלר מסתכל על הגופה של עצמו. מאיפה הגיע? טוב, לא עכשיו, בום, ונעלם. יותר חשוב לראות שזה לא אמיתי, נכון? ודאי שאני רואה, ודאי שאני רואה. אז למה לא עכשיו? זה בסדר, אני אף פעם לא שמעתי צורה של הבדלה כזו. או שאני אומרת ללכת. זוז מפה. זוז מפה. יש פה נקודה בעייתית. כי יכול להיות זה נראה אמיתי. לא, אבל אני יודעת שאני במדיטציה או במקום אחר, או ברצון להיות בשקט. רגע, רגע, רגע. רק זה יכול לי לתודעה שזה נראה אמיתי. אם זה נראה לאמיתי, בעצם אז זה מפריע. אם זה נראה... אני מפריע, אני מפריע לה? לא. התמונה הזאת פתאום היא הפרעה, נכון? כן. רק אם היא לא אמיתית, את תסתכלי דרכה, היא תיעלם. היא לא מפריעה, את לא תפרדי מהתמונות האלה. בוודאי. אז בגלל זה יותר חשוב להתייחס לכל מחשבה כאשליה, כדמיון, מאשר אל תפריע, זה אומר יש לה יכולת להפריע. זה אומר שיכול להיות שהיא תהפך גם להיות אמיתית, או היא אמיתית מלכתחילה. יותר חשוב לראות שהיא לא אמיתית, שהיא דמיונית. להתייחס לכל מחשבה כמשהו לא ממשי, חלום, דמיוני. אז זה לא מפריע שהחלום מופיע, רק לראות שהוא לא ממשי, הוא לא דמיוני, הוא לא אמיתי, וזה בכלל לא מי שאני. אני אפילו לא מדמיין את זה. כן? מאשר לא, לא עכשיו. כי זה אומר איכשהו מפריע. עכשיו, אני מאוד מעוניין שתנטשו את הרעיון של מדיטציה, ושאתם במדיטציה. אני
כאילו לעשות את זה ביומיום. להבין שמי שאפילו חושב שהוא במדיטציה, זה האשליה, זה לא אתם. כן? כן, ברור. אל תחזקו, אני עכשיו, אני מתרגל מדיטטיבי טוב, אני מדיטייטר נאו. לא, לא, אני עכשיו זהות, אני קודם הייתי איש עסקים, עכשיו אני איש רוחני, מדיטציה. לא, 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 לא. אני לא זה ולא זה ולא זה, לא הרעיון הזה ולא הרעיון הזה. אנחנו רק יושבים שקטים ואפילו לא זה. אנחנו רק כמלל, כי מי שאתם זה שקט ודממה. אז אני משתמש במלל, נשאב, רק אתם לא הגוף, לעשות חקירה ואתם לא אלה שחוקרים, והשקט הוא מי שאתם. אז לא לבנות את הרעיון, של עכשיו אני במדיטציה, וזה החיים. יש, גם יש מצב שאני במדיטציה, ויש מצב שאני מזדהה ומאמין שהמחשבות אמיתיות, והאובייקטים הם האמת באותו רגע. כן? כי יהיה את התנאיה הזאת. יש שלושה סוגים של סמאדי, ובסמאדי אחד זה מצב שהתודעה שוקעת, ואני חווה שקט, ואיך שהיא יוצאת אני מזדהה, כי אני ישות נפרדת ומאמין שה... מחשבות הן אמיתיות והעולם הוא אמיתי. עד שהמצב הזה לא נשרף, יש את המשחק הזה, אז אני לא מעוניין שרק כשאתם במדיטציה, אתם מזהים את שהמחשבות הן לא אמיתיות, וכשאתם בחיים, פתאום המחשבות כן הפכות להיות אמיתיות, והאובייקטים הם כן חשובים, והעולם הוא אמיתי. אני רציתי לדבר איתך על זה, כי כבר כמה ימים אני חווה שהטרמינולוגיה, אני פתאום ערה לטרמינולוגיה שלי. כאילו, שאני מדברת דברים, ופתאום אני לא מאמינה למה שאני מדברת, כי זה לא נכון, כי אני בעצם מבינה כבר דברים אחרים. נכון. ואני מתחילה לשים לב לזה יותר ויותר ויותר ויותר, ואז שואלים אותי מה את עושה, אז אני אומר, לא יודעת, מה אני, אני יושבת, אני מגלה, אני לא יודעת איך אפילו לבטא את זה. לסובבים. אי אפשר. אי אפשר. גם אם אפשר, כל אחד בנקודת תפיסה שלו, הוא לוקח את זה לאן שהוא לוקח את זה, או שהוא מסובב את זה ומעוות את זה, אז זה לא משנה. אני לעולם לא הצלחתי להסביר מה בכלל, מה אני עושה. כי אין לי באמת מושג. חוץ מלדמיין שאני עושה משהו, אני לא עושה שום דבר, אני לא זז. אז בגלל שזה אשליה, לך תסביר מה זה את האשליה. משהו חומרי, אני גנן, אני זה, אני עובד עם צורות, זה, אני פסל, אני צייר, אני לא יודע מה. זה חום, זה אובייקטי, את האובייקט, התודעה יכולה להגיד, אוקיי. זה גם אובייקט מקובל. אני על מבין. על התודעה של, כן. של החברה. כן. בהמשך, מה שאני, כשאני צפים כאן רוב, מאחר הצורה, אמרתי רגע. עכשיו אני נכנסת לשוב לתהליך הזה של החקירה, לחקירה. אז איך זה מסתדר עם החיים הרגילים שיש לי? אין. לא מסתובב. אין חיים רגילים. את מדמיינת חיים מסוימים, ואת מדמיינת עוד מצב שאת חוקרת. מה זה חיים רגילים? תגידי לי. מה שאת חולמת? עבודה ופרנסה וקניות וילדים ותתתה ותתתה. לא צריכים להפסיק שום פעולות. הולכים בזה, מנקים, אוכלים לזה, תתבוננו פנימה. אין שום... בגלל זה, זה טוב. ברגע ששקטים ויוצאים החוצה, מתבוננים פנימה, מסתכלים על המחשבות. 80% מהדברים האלה פשוט אידיוטים. הם לא נחוצים. נכון. כמה אמרת? 80%? הם לא נחוצים. מה זאת אומרת לא נחוצים? אנחנו לא צריכים את אותם הדברים כדי... לקיים את הדבר הזה? אני אפילו לא אגע, זה הלכת
לגוף, רוב האינטראקציות של האדם בחוץ, הוא מדבר על כלום. זה לא נחוץ. יהיה מתחיל פטפט על כלום. אמרתי לראש מדהים, אם אתה לא רוצה להגבור את הדיון שאתה בעד, כי אני לא מתכוון ללכת בעיר, אני מתכוון ללכת, שום בעיה עם זה בכל המילים. פעם התראה, החברה, אקשן וזה. לא צריך להגיד. בסדר. התהליך של צמצום והתכנסות הוא דבר שהוא נחוץ בשביל לחוות התרחבות שהיא אינסופית. הרי ההתכנסות זה של התודעה להתמוסס לתוך עצמכם שהוא חסר גבולות. רק זה נדרש, אין מה לעשות, אחרת התודעה מוצאת לה עיסוקים החוצה. היא לא תפסיק. לאנשים הקרובים אליך, אם הם לא מדברים בשפה הזאת. זה לא משנה, תמשיך. את בינך לבין עצמך, זה עבודה מנטלית, לא? כן. למרות שזה נראה רק מנטלי, זה עובד על כל הרבה. זה מנטלי, זה אנרגטי, זה רגשי, זה פיזי, זה על הכל, זה על העולם. אז מכיוון שכל זה מתקיים במחשבות, אנחנו אומרים, אוקיי, זה עבודה מנטלית. רק זה נוגע בכל פינה בתודעה, שזה בעצם בכל פינה של היקום זה נוגע. כי אם אדם רוצה to master, להיות אדון היקום, הוא חייב להפך להיות אדון התודעה. ברגע שהוא נהפך להיות אדון של התודעה, הוא נהפך להיות אדון של כל היקום. ואנחנו מדברים אחרי שאתה אדון של התודעה, זה אומר בכלל לעזוב אותה ולחוות את המעבר, שזה הדבר היחידי שהוא ממשי. ואז, כי אנשים בהתחלה התודעה לא מבינה מה זה העבודה הזאת בכלל. יש פה בספר תיאור מאוד יפה שהוא אומר, זה כמו שאתה נמצא בתוך כלוב ממתכת באמצע היער ומסביבך יש עריות. החלק הבא זה שאתה נמצא מחוץ לכלוב, והעריות בתוך כלום, ובחלק השלישי זה שאתה רוכב על העריות. אז מה זה אומר? לשאלה ששאלתי, אם זה אקטיבי או לא, אז יכול להיות שאין כמעט תגובתיות, רק עכשיו להיכנס את תשומת הלב יותר פנימה. מה זה אומר? להיות פעיל אקטיבי או מנטלי, או לחוות את השקט. כן? כי אחרת מה שקורה, אני נוכח עם מה שקורה, רק אני מזדהה שאני גוף, ומה שקורה מולי הוא באמת אמיתי. כן, כשאני לא מזדהה עם הבחוץ, אני לא עושה עבודה אצלי, אז זה נשאר אותו דבר. כן, אז זה מה שאנשים אומרים, אני נוכח. נוכח עם אני גוף פיזי, ויש אובייקטים אחרים, ובעצם אני מזוהה. כן. זה לא מספיק. זה לא מספיק. לא להיות מזוהה, זה העניין. לא להיות מזוהה עם שום דבר. לא להיות מזוהה עם מחשבה. כן. אין שום דבר אחר, כן? תכף אני אביא איזה קטע, אני אביא עוד קטע שיחבר את זה.